עכשיו כולנו מקווים שאנחנו נמצאים לפני הגאולה, ובוודאי שאנחנו נמצאים בשלב שנקרא בחז"ל עקבתא דמשיחא, שזה הדור, אולי יתברר לנו בקרוב שזה הדור הקשה ביותר. לכן הניסיונות הם מאוד מאוד קשים, ואחד העצות שאנחנו יכולים להחזיק מעמד בגלים הסוערים של הזמן הזה זה העניין של אמונה. ככל שאנחנו זוכים יותר להתחבר באמונה עם הקדוש ברוך הוא, כך אנחנו, זה מקל עלינו לעבור את תהפוכות הזמן. אבל כמובן השאלה הגדולה שכולם שואלים, איך זוכים לאמונה? אומר רבי נחמן, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. דוד המלך אומר בתהילים, האמנתי כי אדבר. אז אומר רבי נחמן, מה הכוונה? על ידי הדיבור זוכים לאמונה. והכוונה היא להרבות בלדבר עם הקדוש ברוך הוא. כל אחד, מה שנפתח לו, באותו רגע שנפתח לו, פשוט שידבר עם הקדוש ברוך הוא. וגם אם הוא לא כל כך יכול לכוון, לא זה העניין. כמה שלדבר, אפילו בלי כוונה, כמובן שאנחנו רוצים לכוון, אבל אפילו אם לא יצא לנו לכוון, העיקר זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.